אתם יודעים, אני חושב שאני לא אגזים אם אני אגיד לכם שאצלנו בארץ אוהבים נורא להגזים. נורא להגזים. כמעט בכל דבר, כמעט בכל השטחים. באמת, באמת. כל קצין בכיר למשל, שבקושי מצליח איכשהו לגמור משפט, מחשיבים אותו אצלנו לכזה גאון שלהיות ראש ממשלה כבר קטן עליו. כל קריין מתחיל בתחנת רדיו נידחת, חושב שהוא לפחות סגנו של אלוהים, וכל מי שמצליח לעשות פרצוף של ג'וקר מול המצלמה בתוכנית בידור, נחשב אצלנו באופן אוטומטי לבדרן צמרת. מה אני אגיד לכם? בארץ הקטנה הזאת שלנו, כל סדרת זבל מיובט הופכת לטובה ביותר בעולם. כל זמר סוג תת זין הוא הזמר הכי גדול מכולם. וכל מופע בינוני מינוס הוא המופע הכי גאוני. אתם יודעים? לפעמים נדמה לי שאף פעם לא התאספו במקום כל כך קטן, כל כך הרבה גאונים שעשו כל כך מעט. עכשיו תשאלו איך דבר כזה קורה, והתשובה היא שדרוג. שדרוג. תזכרו טוב טוב את המילה, שדרוג. Upgrading. העלה אוטומטית בסולם הדרגות. להיות משודרג זה בעצם להתקדם רק בלי הקידום עצמו. ניקח למשל את התחום המקצועי. הספרים, אם שמתם לב, כבר מזמן הפכו להיות מעצבי שיער. כל תופרת היום היא אופנאית צמרת. וכל נגר צמרת הוא כבר דזיין. זבניות עכשיו הן יועצות יופי, וכל פרחה היא כוסית. גם הזונות עברו אצלנו שדרו. כן, כן. הן התחילו, למי שעוד זוכר, הן התחילו כשרמוטות. אחר כך הפכו להיות יצעניות. ואחר כך בקידום פזם מהיר נעשו נערות ליווי, ודי מהר שודרגו למסאז'יסטיות. זה שלא מפסיקים לשדרג אצלנו, אם אתם שואלים אותי, זה רק בגלל הסיבה הפשוטה שקשה לנו. קשה לנו, כנראה, קשה לנו לעשות את מה שאנחנו עושים באמונה, באהבה, וכבעלי מקצוע טובים. אתם יודעים מה? תסתכלו פעם על מלצר ישראלי במסעדה, ותראו איך הוא תמיד נראה נעלב ומתוסכל מעצם המחשבה שהוא המלצר במסעדה ולא בעל המסעדה עצמו. כמו שכל תאורי ראשון נעלב מזה שהוא תאורי ראשון ולא קצין שלישות ראשית. אז מה עושים? משדרגים. לפעמים מספיק שיש לך בת דודה מאפרת באיזה תוכנית לילה, בכדי שהיא תוכל לסדר לך להופיע בטלוויזיה בתור אומן. למרות שההישג האומנותי היחיד שהיה לך בחיים זה שאכלת פעם צ'יפס על יד מישהו שראה בניו יורק מישהו שדומה לוודי אלן. אתם יודעים, בארצות העולם הגדול קודם כל מוציאים יצירת מופת ורק אז נחשבים לגאונים. אצלנו הסדר הוא הפוך. קודם כל אתה גאון ורק אז מנסים לחשוב באיזה תחום בעצם. אם תשימו לב, תראו אגב שסף התהילה אצלנו כל כך נמוך, שהחוכמה היא לא איך מטפסים אל התהילה, אלא איך צונחים לתוכה. ואם אתם שואלים אותי ואנחנו מדברים על זה, אז תדעו לכם שהשדרוג בזמן האחרון לא חל רק על אנשים, אלא גם על חפצים. בוודאי, היום למשל כבר לא מוציאים סתם דיסק, אלא אלבום. ובתערוכה לא מוצגים סתם ציורים, אלא עבודות. מה שהיה בארץ פעם סתם גשם, היום זה סופה. ומי שהיה פעם אבל, היום הוא טעון טיפוח. מי שהיה פעם רב שכונתי, היום הוא גדול בתורה. ומי שהיה פעם גדול בתורה, היום הוא גאון הדור. יוצא שמה שאני אומר עכשיו זה בדיוק מה? מערכון, מונולוג, קטע סטנדאפ, לא, לא, רבותיי, לא, לא. גם אני עברתי הרגע שדרוג. ומה שאתם שומעים עכשיו זה דברי אלוהים חיים.